אזרחי ישראל, גרוני אמנם ניחר הערב, אבל קולנו נשמע ברמה. אנחנו נמצאים ברגע מכריע בתולדות ישראל. לפני שעה קלה, מבצע עם כלבי יצא לדרך. הטייסים האמיצים שלנו תוקפים מספר רב של מטרות ברחבי איראן. מטרת המבצע חסר התקדים הזה היא לפגוע בתשתיות הגרעין של איראן, במפעלי הטילים הבליסטיים של איראן וברבות ביכולותיה הצבאיות של איראן. מבצע זה יימשך ככל שידרש, עד שנשלים את המשימה להדוף את איום ההשמדה שמרחף מעל ראשנו. אני מצדיע מעומק ליבי למפקדי צה"ל וחייליו, לחיל האוויר, לאגף המודיעין ולמוסד, על התכנון הנועז של המבצע ועל הביצוע הנחוש והעוצמתי. בו בזמן אני חייב לומר לכם, לאיראן עדיין יש יכולות משמעותיות לפגוע בנו, וגם לכך נערכנו. אני מבקש את שיתוף הפעולה של כולכם, אזרחי ישראל. שיתוף פעולה הדוק בשעות ובימים הקרובים. לאורך כל חודשי מלחמת התקומה, אתם גיליתם יכולת מופלאה של עמידה איתנה. אנו זקוקים ליכולת העמידה הזאת ביתר שאת עכשיו, וגם בימים הבאים. אני מבקש מכם, הקפידו הקפדה יתרה על הוראות פיקוד העורף. ההוראות הללו מצילות חיים רבים. אנחנו עומדים יחד בשותפות גורל, יחד בערבות הדדית, יחד ברוח המיוחדת של עמנו. הן עם כלבי יקום וכארי יתנסה. הרוח הזאת נוטעת בנו כוחות אדירים ליזום, לפעול, ובעזרת השם לנצח. אחיי ואחיותיי, לאורך כל שנותיי כראש ממשלת ישראל, האיום האיראני תמיד עמד לנגד עיניי. הפעולות שנקטנו אל מול האיום הקיומי הזה עיכבו את תוכנית הגרעין של איראן בעשור שנים. עיכבו אותה, אבל לא עצרו אותה. בשנים האחרונות איראן העשירה אורניום ברמה גבוהה שמספיקה ל9 פצצות אטום. ובחודשים האחרונים איראן נקטה צעדים בתחום הנשקה מלשון נשק, צעדים שהיא לא עשתה אף פעם. וצעדים אלה קרבו את איראן להשגת נשק גרעיני בתוך זמן קצר, נשק שיכול לאיים על עצם קיומנו. ובנוסף לגרעין, יש עוד איום קיומי שאיראן מפתחת נגדנו. איראן בונה מאגר עצום של טילים בליסטיים. טילים אלו מגיעים מאיראן לישראל תוך דקות ספורות. כל אחד מהם נושא טון חומר נפץ. התוכנית של איראן היא לייצר תוך 3 שנים 10,000 טילים כאלה, ובתוך 6 שנים 20,000. ולמדינה בגודל של ישראל, זהו איום בלתי נסבל. ולכן אנחנו פועלים להסיר גם אותו. הכוונה של איראן חדה כתער. בלב טהרן הם הציבו שעון ענק, שעון שסופר את הזמן עד להשמדת ישראל. מאז המהפכה החומייניסטית באיראן לפני 46 שנים, משטר האייתולות קורא בכל הזדמנות, מוות לישראל, מוות לישראל. ולא מדובר רק במילים, מדובר גם במעשים. איראן בנתה מפלצת טרור אזורית ובינלאומית נגדנו. היא מובילה את מה שהיא מגדירה התוכנית להשמדת ישראל, כך קוראים לזה. היא חימשה עד צוואר את גורותיה סביבנו, החמאס בעזה, החיזבאללה בלבנון, החות'ים בתימן וגם אחרים. מאז מתקפת ה7 באוקטובר, אנחנו ריסקנו חלק גדול מציר הרשע הזה. אבל כל ההישגים הכבירים שלנו, כולם ירדו לטמיון, אם איראן תצליח לפתח ארסנל גרעיני ועשרות אלפי טילים בליסטיים. זו הסיבה שאחרי מתקפת הטילים של איראן בשנה שעברה, כינסתי את ראשי מערכת הביטחון ואמרתי להם, המשימה שלכם היא לפגוע בו זמנית גם בתוכנית הגרעין וגם בתוכנית הטילים. אמרתי לצמרת הביטחונית שלנו, אין לנו ברירה אלא לפעול במהירות. אנחנו לא יכולים להשאיר את האיומים האלה לדור הבא. כי אם לא נפעל עכשיו, לא יהיה הדור הבא. אם לא נפעל עכשיו, פשוט לא נהיה פה. מאז השואה נשבענו, לעולם לא עוד. לעולם לא עוד זה עכשיו. היום הוכחנו שהפנמנו את לקחי ההיסטוריה. כשהאויב אומר שהוא מתכוון להשמיד אותך, תאמין לו. כשהאויב מפתח את היכולות להשמיד אותך, תעצור אותו. אני רוצה לפנות מכאן לעם האיראני.
אנחנו לא האויבים שלכם, ואתם גם לא האויבים שלנו. יש לנו אויב משותף, וזהו משטר העריצות שרומס אתכם קרוב ל-50 שנה. המשטר הזה גזל מכם את האפשרות לחיים טובים. ואין לי ספק שיום השחרור שלכם מן העריצות קרוב מתמיד. וכשזה יקרה, ישראלים ואיראנים יחדשו את הברית בין שני העמים העתיקים שלנו. יחד נבנה עתיד של שגשוג, עתיד של שלום, עתיד של תקווה. אזרחי ישראל, בעומדנו כאן היום, כשטייסינו הגיבורים בשמי איראן, אנחנו מגינים על עצמנו, אבל לא רק על עצמנו. אנחנו מגינים על עמי האזור. אנחנו מגינים על שותפינו לשלום, שלום שנוכל להרחיבו בכוחות משותפים. אנחנו מגינים על העולם החופשי מפני הטרור והברבריות שאיראן מטפחת ומשלחת לכל עבר. רבים בעולם, גם אם אינם מודים בכך בגלוי, יודעים בליבם שבזכות הנחישות והגבורה שלכם, אזרחי ישראל, ובזכות הנחישות והגבורה של לוחמי ישראל, העולם יהיה מקום בטוח יותר. אני מבקש להודות לנשיא טראמפ על עמדתו האיתנה. הוא אמר פעם אחר פעם שאסור שלאיראן יהיה נשק גרעיני. אני מודה לו על תמיכתו העקבית במדינתנו במשך כל שנות כהונתו כנשיא ארצות הברית. אזרחי ישראל, לפנינו ימים קשים, אבל גם ימים גדולים. מה שאנחנו עושים היום יחקק בתולדות ישראל ובתולדות העמים כמאבק לניצחון הטוב על הרע וניצחון האור על החושך. יחד נעמוד נחושים ואיתנים. יחד נזכור את דברי משה רבנו ליהושע בן נון, חזק ואמץ. יחד, בעזרת השם, נבטיח את נצח ישראל.